והגוף וה... ו... ו... וזה קורה מאליו. עכשיו, ברגע שתפסתי את הכביש, את ההגה, לאחרונה גם הוצאתי את המשקפיים ואת העדשות גם בנהיגה, כי הבנתי שאין לזה שום קשר. אין לי מושג עדיין מה זה, שמה, איך המנגנון עובד, פשוט אני רואה שהוא עובד, אני חוקרת את העניין הזה. גם לא בנהיגה, אבל בנהיגה זה ברור לי. כי מה שמפעיל זה הפרנה, היא מאומנת כבר. ואם ניקח את זה ליותר פיזיולוגיה, אז מדברים שכל ההתניות המוטוריות הן במוח האחורי, או רוב, או מי שיבוא יגיד, הוא מקשקש שטויות, הוא לא מבין, יכול להיות. אם זה בדיוק, אני לא ודאי, לא עשיתי ניתוח של הדבר. רק שבעצם ההתניות שהן בגוף, הן מותנות במוח האחורי, ואז בעצם זה משחרר חלק של התודעה, זה נמצא כבר באיזה מאגר, ואז התודעה יכולה לנדוד ולחלום, והגוף כבר לבד פועל. הגוף אבל פועל במחשבה. עכשיו, המחשבה זה כמו תוכנה. עשו דאונלוד לתוכנה, באיזה מקום שהוא במאגר, עכשיו התוכנה מפעילה את הגוף מוטורית, והתודעה יכולה... מוטורית והיא קשובה גם לחוקים. מה? איזה חוקים? זה רק התניה. אין לה התניה חוקים. זה כבר התודעה התופסת. את הכללי. הפרנה פשוט מאומנת, היא אחראית על כל התנועה. כל התנועה של היקום היא כתוצאה מהפרנה, היא זאת שמניעה את הכל. זה גם מראה שהכל קורה לבד. התודעה פשוט, היא מדמיינת. שהיא עושה. שהיא עושה, היא הכל קורה לבד. העניין הזה של הפרנה, אנחנו אומרים שהגוף הזה הוא גם אובייקט, ולא מודעות. ו... אומרים? מי אומר? אני אומר. ומה אתה חווה? ומה אתה בדקת את זה? כן, אני רואה אותו כאובייקט. אוקיי, יופי, אז זה לא אומרים. כן. כי יש הבדל בין מישהו אמר לי, לבין שאני, יש לי ידע ישיר, זה אומר, ידע עקיף שמעתי, ידע ישיר אני כבר רואה, זה כבר לא חיצוני, זה כבר לא הוא אמר. זה כבר, עכשיו מישהו יגיד כבר הפוך, אני כבר רואה את זה. אז בסדר, אולי אני עוד לא רואה עוד משהו, אז אני אבחון גם את זה, רק את מה שאני רואה אני כבר רואה. אני רואה שהגוף הוא אובייקט, הוא לא יכול, הוא לא מודע מה, מעצם זה שהוא לא יכול להגיד אני, רק אני יכול להגיד אני. אוקיי. והגוף הזה הוא אובייקט עבורי, לכן הוא לא יכול להגיד אני. נכון. גם אפשר לראות שבמשך היום יש מלא תחושות, ואז המחשבה מספרת סיפור. איזה תחושה ומה הסיבה ואיך התוצאה והגוף גם לא מודע לזה וגם לא אומר שום דבר. הוא לא נפרד מזה. הוא התרחיש עצמו. מה שאלה לי את השאלה זה כשמסתכלים על אדם מת, כשאני מסתכל על אדם מת והייתי בהלוויה אתמול, אז מה זה הפרנה הזה שמעודד עבורי שכחה? כי עכשיו אני יכול להגיד הגוף עבורי אובייקט, אבל יש הרבה שכחה ואני כמובן מזדהה איתו. אתה לא מזדהה איתו, אבל תודה מזדהה איתו. אז עם מי? עם הגוף.
כי יש את הפרנה, זה נראה כאילו בפני עצמו, ואם זאת לאדם, לאדם מת, זה קל לראות שזה אובייקט. זה... אז השאלה היא לגבי הפרנה, מה זה בדיוק? גם בגלל זה יפה, במקומות כמו הודו, זורקים את הדבר הזה, שורפים אותו, בדיוק כמו בול עץ או... אין הבדל. אין הבדל. קראנו איזה סיפור, משהו, טילופה או מישהו, הוא אוכל מהגולגולת של בן אדם. ומישהו בא, הוא מזדעזע, אבל הוא מתייחס, הוא מוביל אותו לראות מה אתה מתרגש. כל אתה, המחשבות אצלך יותר גרוע מהדבר הזה. זה בתוכו. אצלך. אתה מזדעזע מה... זה דווקא קערה מאוד טובה. יעילה. והיה מודל לאנשים שיצאו קערות בהתחלה. אוקיי, בוא נחזור לשאלתך. השאלה היא שאלה... אם אני לא הגוף, מה שברור לי כשאני כאילו חוקר את זה, ברור לתודעה שהיא חוקרת את זה, זה נראה שהכל מתמרכז דווקא לפה, כי זה נראה לי באופן טבעי, אם לא הייתי הגוף, שלא הייתה צריכה להיות נקודת ייחוס ספציפית שהכל כאילו מגיע אליה. אז נורא קשה להשתחרר מזה, כשהגוף הזה הולך והכל מגיע דווקא למקום הזה, כאילו למרכז. כי הוא המרכז בהתחלה נתפס כאילו הוא בתוך הגוף. בגלל זה פה הוא מתחיל באיזה קטע אחר שהוא מתאר את מה זה התודעה. הוא אומר, הוא שואל אותו בעצם מה זה בורות, והוא מתאר לו מה זה בורות. והוא אומר, listen, in the body appears a phantom, the eye conceit. תשמע או תקשיב. בתוך הגוף מופיע איזה אשליה, תעתוע, אני, שהוא מתייהר, to claim the body for itself. שהוא בעצם מתייהר... מתיימר ושייך אותו לעצמו. שהגוף, הוא, זה משייך את הגוף לעצמו, וזה מה שנקרא נשמה. שהיא אישית. אישיות, לא משנה איך עכשיו נקרא לזה. בעצם מה הוא מתאר? הוא אומר, מנקודת מבט של אני גוף, הגוף, בתוך הגוף מופיע האני הזה. רק ככל שמשתחררים מהנקודת מבט הזאת, רואים שהגוף הוא נמצא בתוך המחשבה אני. התהפך הסדר. ואז ניקח את זה לכמה דברים, דוגמאות שראינו קודם. מצב, מחשבה היא הסיבה, אובייקט היא התוצאה, האובייקט נהפך להיות הסיבה לעוד מחשבות שהן התוצאה. התהפך הסדר, נכון? מנקודת המבט, יש לי כל המחשבות שלי, הן סביב האובייקטים של העולם. אז יש לי את המחשבות האלה בגלל האובייקטים. ואני לא מזהה שיש לי את המחשבות האלה בגלל ההתניות בתוכי. הם יצרו את כל האובייקטים. הם יצרו את כל העולם. כן? התהפך הסדר. פה בעצם הוא אומר, מנקודת מבט אני גוף, בתוך הגוף מופיע המחשבה אני. אז הכל מתנקז דרך הגוף לאני. ואז ככל שעוברים, עוזבים את הנקודת מבט הזאת אני גוף, בעצם הגוף מופיע בתוך המחשבה אני. ולא רק הגוף מופיע בתוך המחשבה אני, כל העולם מופיע בתוך המחשבה הזאת. רק זה לא אני גוף כבר. כי כשאני מופיע, כל היקום, זמן, חלל, וכל היקום מתחיל. יש ראייה הכל בתוכי. אוקיי. זה אתה מדבר, אני לא מסתובב בתוך העולם, כל העולם, הכל כולל, הכל חייב להופיע בי. נכון, בתודעה. בתודעה. והתודעה מופיעה בתוך מי שאני. ומי שאני בחיים לא יראה את זה בגלל שמי שאני... לא זז, לא משתנה, תמיד חופשי. הוא לא רואה משהו,
כי זה אומר דואליות. יש הוא ועוד משהו. יש אפשר להגיד שהוא רואה רק את עצמו. נכון, זה גם החוויה. כי רק הוא לבדו קיים. הוא לא יכול לראות את עצמי. אפשר גם להגיד את זה. הוא רק עצמו. בגלל שזה מודעות, זה מודע לעצמו בעצמו. זה הכי קרוב. זה מודעות, כי זה הדבר היחידי שמודע. מודע, אין לשום דבר אחר להיות מודע, אז למה הוא מודע? לעצמו. הגוף לא מודע לעצמו, מחשבה לא ישות מודעת. הדבר היחידי שמודע זה המודעות מודעת לעצמו. וזאת הצבעה עוד פעם, כי זה חווייתי. זה ככה זה.